הביטוי של הג'טים באמבטיה, ג'קוזי. יש פה חורים, יש פה ג'טים. זה לפני הביטול. זהו, ואחר כך תראו אחרי הביטול. אחלה, תודה רבה. שימו לב שכל החורים פה, כל הג'טים האלה לא יהיו, אני מעלים אותם, אני שובר אותם, אני מוציא אותם, אני מבטל אותם. פה יהיה ממש חלק, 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 בלי חורים, בלי ג'טים, בלי החורים האלה שמוצאים, כי בסתם מיותר, אנשים לא רוצים את זה בבית. אחלה, תודה.